רועי צייק, כתבנו בלחיש, מה נשמע? אהלן רותם, ערב טוב. מה קורה, מה קורה? איתנו על קו הטלפון גם שלומי לוי, מה נשמע? ערב טוב, מה העניינים? אתם יודעים, אתם חוזרים אליי כל פעם מתבקיץ, אנחנו שוב פעם בליגת כדורגל חופים. כן. ואם אתם לא זוכרים, אז לפני שנתיים שהיה פה צח אילוז, אז רועי היה נפעם ואמר לי, וואו, נראה לי שזה עצי, ואני הבטחתי לו שאנחנו עדיין לא בעצי, ושנה אחרי זה, שנה שעברה היה סתיו אלי מלך, כן. אתם מופתעתם. אז השנה אני אתן לרועי צייג עוד שנייה להציג אותו. הנה. אנחנו מבטיחים היום סמל של הפרק. צייגו, צייגו, תציג את השלישי שלנו בה. כן. האיש והאגדה, אחד מהחלוצים הכי טובים, הפועל תל אביב. אוי, מה שאנחנו לא ידענו עליו, שנייה, מה שלא ידענו עליו, זה כנראה הכדורגלן עם הלב הכי גדול שיש לנו בכדורגל הישראלי. תציג אותו. שלומי, אתה יודע, קודם כל שחקן, אגדי, חלוץ מדהים, הפועל תל אביב הרבה שנים, נבחרת ישראל, פיני בלילי, ערב טוב. ערב טוב. פיני, פיני. אני קודם כל, תסלחו לי קצת על הרעש, אבל אני פה בחצי גמר גביע הטוטו של הפועל תל אביב נגד ראשון לציון. פיני. כן, אני מקווה שמחר יהיה יותר רעש ויותר בלגן. פיני, ערב טוב, פיני, זה קלפי. תגיד לי, לא נמאס כל ממשחק למשחק, פה משחק, שם משחק. תגיד, אתה לא במשחק של הפועל, לא הבנתי. אני לא במשחק של הפועל היום. אז עכשיו אחרי זה, לא תשלח לי שאני אעביר לך מה קרה ומה היה. אני סומך עליך שאתה תעביר לי בדיוק את הנקודות. מה, פיני? אני לא אומר את זה אצלך, קלפי. טוב, טוב, שלומי, תספר לנו קצת על ה... רגע, יש שאלה, למה עושים כדורגל חופים רק בקיץ? למה אפשר לעשות את זה בחורף? האמת שזה יכול להיות סטארט-אפ, אולי יבוא יותר אנשים, לא? אני חושב שזה יכול להיות יותר טוב ויותר כיף, כי אז הדשא לא יהיה רטוב. לא יהיה הדשא, אני אומר, אני רואה את הממטרות בבלומפילד, אז אני אומר, הדשא רטוב, ואז החול לא יהיה חם מדי. אולי חשש מצונמי, אני לא יודע. שלומי לוי, מבין המארגנים של הטורניר, מה אתה יכול לספר מחר? שני חצי הגמר, הגמר, וכמובן משחק ראווה עם פיני בלילי. כן, אז אנחנו, השנה הזאת היא העונה ה-18 שלי בכדורגל חופים באשקלון, זו הליגה הוותיקה ביותר בישראל. כל השחקנים הגדולים של הכדורגל חופים נמצאים אצלנו. אנחנו מחר עושים שני חצי גמר, את המשחק הגמר הגדול, אבל אנחנו פה בשידור בעיקר בשל המשחק ראווה שאנחנו עושים למען השבת החטופים. אנחנו עושים משחק ראווה עם נבחרת של פיני בלילי. אתה יודע, הוא לקח את היוזמה הזאת כל כך אישית, הוא בונה קבוצת כדורגל, נבחרת כדורגל, ומולה התמודדו קבוצת שואלי כפר עזה, שזה קבוצה, אתה יודע, שלנו היא מאוד יקרה. שואלי כפר עזה יגיעו פה לאשקלון, ניתן להם איזה חיזוק מקומי, הם יעשו את משחק הראווה, יהיה לנו במשחק עצמו בהשתתפות משפחות של חטופים, אם זה מיכל לובנוב שתגיע ותכבד אותנו במעמדה, ואם זה משפחתו של אברה מנגיסטו שנמצא בשמי בעזה, ראש העיר כמובן תומר גלם יהיה, ויהיה פה שמח, ליגת בום בכדורגל חופים. אני יכול להגיד משפט אחד, ברגע ששלומי פנה אליי בהתחלה, הוא רצה שאני אבוא לשחק. ואמרתי לו, עזוב אותי לשחק, בוא תבוא, בוא נחשוב על איזה משהו לעשות לחטופים, ובאמת הרמנו את המשחק הזה. בשבילי המשחק הזה השתתפו גם אליה מור וגם בן דוד שלו שחזרו מהשבי. אבי אזולאי גם כן, יקיר שינאי, ונגד כפר עזה, שגם אני באופן אישי מכיר אחד-אחד אצלהם, גם לפני המלחמה הזאת, כי אני מלווה אותם במשך שנתיים האחרונות בטורניר בנגב, שהם עושים משחקים, אז אני מלווה אותם, וגם היה לנו כמה משחקים נגדם לאורך כל הטורניר הזה, אז זה משחק מאוד מרגש בשבילי. שלומי, מבחינת אוהדים שירצו להגיע ולחוות באירוע, מה אתה יכול לספר מבחינת כניסות לאירוע? מתי אפשר להיכנס? אנחנו החל מהשעה 3 מחר חוף דלילה באשקלון, הכניסה חופשית. עכשיו בזמן שאנחנו מדברים, אני מקבל אלי אליה, הוא כוכב הרשת, הוא יודע שהוא גם הוא מגיע, הוא גם יהיה מנסה לפני בלילי. בכלל, הולך להיות פה שמח עד כמה שאפשר, אבל אנחנו באמת למען מטרה אחת, מי ייתן, ואנחנו נגיע למשחק הזה של למען החטופים שכבר החטופים איתנו, וזה המעט שאנחנו צריכים לעשות למען. אמן ואמן. תודה רבה, שלומי לוי, תודה רבה, פיני בלילי, תמשיך בעשייה, תודה רבה, וגם תודה רבה לכתבנו בלחיש רועי צייג. תודה, חברים.